היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אז היום אני וניקיטה הולכים לעשות סרטון שמלא זמן לא עשיתי וחשבתי למה לא שגם הוא יסבול. אבל הפעם זה לא הולך להיות סתם שילובי אוכל מוזרים, זה הולך להיות אתגר, תחרות שחשבתי עליה. המפסיד ישטוף כלים. מה? לא דיברנו על זה לפני הסרטון. ישטוף כלים למשך יום שלם. מה למשך יום שלם? אני גם ככה שטפתי עכשיו כלים. אני שטפתי בבוקר, נשאר הקרב. המפסיד שוטף מחר את כל הכלים. מחר אני לא פה. יואו, אתה... טוב, די. המפסיד שוטף כלים. אז כמו שאתם רואים, יש פה מלא מלא חטיפים וממתקים שאת רובם אף פעם לא ניסינו, ואני יודעת שאתם הולכים לשאול אותי מאיפה כל הדברים האלו, אז זה מעמוד באינסטגרם שקוראים לו טעימים מקף תחתון אונליין, ודרך אגב הם הביאו לי בשבילכם 7% הנחה, פשוט תקישו את הקוד קופון מיכל 7 באנגלית וזהו, תקבלו הנחה. כמובן שאני אשים לכם קישור לאתר שלהם בתיבת מידע למטה. אני רוצה קודם כל שנסביר לצופים שלנו מה בכלל האתגר פה. הולך להיות 4 סבבים. בכל סבב אנחנו נצטרך כל אחד לבחור שילוב אוכל טעים ושילוב אוכל לא טעים. בסבב של הטעים, מי שבוחר את השילוב הכי טעים מקבל נקודה. ובסבב הלא טעים, מי שבוחר את השילוב הכי לא טעים מקבל נקודה. ובסוף יש לנו נקודה. מנצח. או מנצחת. אני כבר הכנתי לנו טבלה, מוכנה כבר לרשום לי 100 נקודות. אני לוקח את זה. וואלה, אני לוקחת את זה. מה? נראה לי אתה מתבלבל, זה נראה שילוב, מה זה גרוע? זה הולך להיות שילוב טוב, זה קטשופ מיונז, מיו קטשופ וצ'יטוס. אני הולכת לנצח אותך ברמות, אני אקח, וואי וואי, אני מפחדת שזה יהיה יותר מדי מתוק. פופ טארטס בלוברי וסירופ הרשיז בטעם שוקולד. יאללה, בוא נכין את השילובים שלנו. או, איזה יופי זה עטוף. אה, ניקיטה. תקו איתם. לא. רוצה לטעום גם? לא. מותר להתחרט? לא. טעמתי וזה לא משהו. אסור לטעום. מה? אני חשבתי שזה יהיה טעים. טוב, אני הולכת להפסיד, אני כבר יודעת את זה. בעצם שלך נראה יותר נורא משלי. תגיבו לנו בתגובות מי אתם חושבים שהולך לנצח בסבב הראשון, ואל תרמו. זה נראה מגניב. כן. לא ידעתי שיש לי למה לא הייתה. אני מלכלכת. שלי נראה הרבה יותר מגרה. וככה שלי נראה. כל אחד תואם את שלו קודם. 3, 4 ו... וואו! את הולכת להפסיד. זה טעים! וואי, בבקשה, קח את השילוב שלי. תגיד שזה השילוב הכי טעים שאכלת בחיים שלך. ועכשיו תגידי את האמת אחרי שתתאמי את שלי. טוב, עכשיו אנחנו תואמים את השילוב אחד של השני. ו... לא משהו. וואו! כן, נכון? תראה, השילוב שלך מושלם, מה זה? זה כאילו שלמות בפה. שלי ממש מתוק, ושלך הוא כאילו... מלוח. מלוח, אבל לא מדי. ניצחת, בקיצור. רק בסבב הזה. טוב, אני נותן לך את הזכות בחירה הראשונה. חרדל, קל, פוקי בטעם מאצ'ה, זה נשמע כמו זוועת עולם. אני אקח את זה. זה רוטב ויניגרט, הוא לא טעים. אני אקח את זה. אתה הולך להפסיד, זה נראה כמו שילוב ממש טוב. חכי. רגע, אוי, זה חריף. בינתיים זה נראה כאילו מישהו התעטש והנזלת נפלה על הדוריטוס. ככה שלי נראה. לחיים. לחיים. אוי. אני עשיתי טעות, דווקא יצא לי די טעים. איך. זה הדבר הכי דוחה שטעמתי בחיים שלי. אני יכול לבטל? לא, ממש לא. אתה אוכל את זה. לא, לא, אני הפסדתי, זהו, אני צחקתי. לא, מה זה הפסדתי? השילי יצא טעים, אני כבר מבין שאני הפסדתי. אני אמרתי לך שזה יצא לך טעים ואתה לא הקשבת לי. נו, בסדר, נקודה השנייה. לא, אתה צריך לראות, אולי זה יהיה לך טעים. לא, זה לא פייר. אני הרגע אכלתי משהו ממש דוחה. נו, בסדר, ניצחת. לא, אז תאכל. ניצחת אבל. כיתה, די, אל תעצבן אותי. אתם רואים מה היא מכריחה אותי לעשות? סליחה, זה תחרות. תן ביס, ניקיטה. אני רוצה שלפחות 300 אנשים מהסרטון הזה יעקבו אחרי הערוץ שלי עכשיו, בגלל שאני עושה דברים כאלה.
הוא נתן חתיכת ביס. היה לא כזה גרוע כמו שתיארת, אבל בהחלט יותר גרוע משלי תיתן. מה? א', הפוקי מצ'ה הזה מזעזע, וב', החרדל, שאני לא אתחיל לדבר. בכללי מצ'ה זה לא טעים. יואלה, אבל זה חריף. נכון. אולי נוותר בגלל שאני לא אוהבת חריף. נכון, כן, אפשר לוותר. אה, יופי. כן, כן, אבל אני אקבל את הנקודה. לא! מי ישמע כמה יש שם? כן, יצא טעים. בואי, זה טעים. אוי, זה חריף. מי ניצח, אני? טוב, אני לוקחת מרשמלו ועוגיות מרס. חשבתי על השילוב הזה, אבל את יודעת מה? מה? זה הולך להיות יבש. נכון. את שני אלה. ניקיטה, אתה בטוח? זה סבב טעים, לא מגיעים. זה סבב טעים, זה יהיה טעים. אתה תפסיד. קרקר עם צ'דר ורוטף שום, זה לא יהיה טעים? יאללה. אז ככה העוגיה, אימא לי זה נופל, ככה העוגיה שלי נראית. וככה הקרקר שלי נראה. שש ארבע ו. וואו, זה גן עדן בפה. בבקשה. אני תואמת את שלו. בסדר כזה. הרוטב שום לא קשור. הוא לא פוגע בטעם. הוא כן. והעוגיה היא טעימה, וממש לא טעים, אבל לא אגיד שזה יותר טעים ממה שיצא לי. ניקיטה, השילוב שלך ממש לא טעים. לא חושב שהוא יותר טעים. אני חושבת ששלי מושלם, אתה פשוט לא רוצה שאני אנצח. אני פשוט אומר שזה לא יותר טעים ממה שאני עשיתי. אפשר לעשות שוויון. טוב, אז אף אחד לא ניצח בסבב הזה. אז בגלל שבאמת נשאר לנו פה קורנפלקס שוקולד, פופקורן חמת קוקוס, שוקולד M&M ועצות, וזה הרי ברור שמי שיבחר עכשיו את העצות זה יהיה הכי מגיל. אז יש לי רעיון יותר טוב. כל אחד מאיתנו חייב להשתמש בעצות ובעוד משהו אחד משלושת הדברים האלו, ובעוד משהו אחד שאנחנו הורדנו כבר והשתמשנו בהם. אבן יאור מספריים. עם המנצח ונסיים, 1, 2, 3. ניצחת, תבחר. ניצחתי. זה. הפופקורן הזה נראה לי הכי לא טעים מכל שלושת הדברים האלה. אני אלך לקורנפלקס הרשיז. והדבר השלישי שאני הולך להשתמש זה פוקי, כי זה כמה היה לא טעים. אני רוצה את הרוטב שום. זה רק מוכיח שאת לא אוהבת רוטב שום. תגיבו לנו עכשיו מי אתם חושבים שינצח, או יותר נכון תנצח. אתה לא אוהב? מה? לא שמת לב שאני לא אוהב עצה? נכון, אתה שונא סושי. אני שונא סושי במיוחד בגלל עצה. אז זה מה שיצא לי. ככה זה נראה מבפנים. יצא לי יותר מדי. זה מה שיצא לי. בתאבון. בתאבון, גם לך. שילוב מעניין מאוד. זה חצי מגיל, חצי טעים. לא הסכמתי לכל הדבר הזה. מי עוד איתם? זהו, את ניצחת. באמת? אני לא יכול לאכול את זה. אני יכולה לטעום? אתה חייב לטעום את שלי. אני לא רוצה לטעום יותר מהעצה, אני לא אוכל את זה. למה? כי זה מגיל רצח. בוא נטעם את השילוב של ניקיטה, רק כי אני מנצחת לתפארת. שלך הרבה יותר טעים משלי. מה? אבל זה סבב שלא טעים. אז ניצחת. כן, ניצחתי. נו, אז גם ככה ניצחת, אני לא מסוגל לאכול את הדבר הזה. אני לא סתם, זה דוחה. חייב. לא, אני עצבני על הדבר הזה, למה אני צריך לאכול את זה? מי חשב שזה טעים? יש לנו מנצחת. אני מקווה שזה... אתה יודע מה זה אומר אבל? אני גם ככה שוטף כלים כל הזמן. סליחה, אני שוטפת הרבה יותר ממך. מי שצופה בערוץ ולוגים יודע. כי את לא מבשלת. יש לנו חוק שמי שמבשל לא שוטף כלים. תבשלי, לא תשטפי. הוא כל הזמן בעבודה, בגלל זה אני שוטפת. אז יש לנו מפסיד. ממש עוד שנייה אני אראה לכם איך הוא שוטף כלים. מה חשבת? אז אנחנו מקווים שנהניתם מהסרטון, ואם נהניתם, אתם מוזמנים להירשם לערוצים שלנו ולהפעיל פעמון, ולפרגן לנו בלייק, ואם הגעתם עד לכאן, אז תגיבו רוטב שום, ואל תאכלו את השילובים האלה. ביי! ביי!